איזה חג היום? איתי, מה יש לך ביד? לא, ביד, על היד. ביד. פה. מה כאן, ביד השנייה. זה, כן, מה יש לך פה? שעון. שעון? מי קנה לך? אבא. נכון. איך עושים? אתה הולך היום לגן, איתיוש? לא. לא, נכון. כי היום ראש השנה? לא, אל תיגע בזה, זה של אבא. בסדר, שאבא יסדר, הוא יקרא לך ותעשו ביחד. או. לא, זה אני לא מרשה, אבל תחזיר למקום. תחזיר למקום. טוב, אז אני...